אשת חיל מי ימצא, ורחוק מפנינים מכרה. בטח בה לב בעלה, ושלל לא יחסר. גמלת הוא טוב ולא רע, כל ימי חייה. דרשה צמר ופשתים, ותעס בחפץ כפיה. הייתה כעניות סוחר, ממרחק תביא לחמה. ותקם בעוד לילה, ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה. זמם השדה ותיק אחיהו, מפרי חפיה נטעה קדם. חגרה בעוז מתניה, בת עמד זרועותיה. טעמה כי טוב שחרה, לא יכבה בלילה נרה. ידיה שמחה בקישור, וחפיה תמחו פלך. כפה פרסה לעני, וידיה שלחה לאביון. לא תהירה לביתה משלג, ככל ביתה לבוש שנים. מרבדים אססה לה, שש וארגמן לבושה. נודע בשערים בעלה, בשבטו עם זקני ארץ. סדין עשתה ותמכור, והחגור נתנה לקנעני. עוז והדר לבושה, ותשחק ליום אחרון. פיה פתחה בחכמה, ותורת חסד על לשונה. צופיה הליכות ביתה, ולחם עצלות לא תאכל. קמו בניה וישרוה, בעילה ויהללה. רבות בנות עשו חיל, ואת עלית על כולנה. שקר החן והבל היופי, אישה יראת אדוני היא תתהלל. תנו לה מפרי ידיה, והללוה בשערים מעשיה.